בפרשיות האלו, בסייעתא דשמיא, אנחנו רואים את הכוח העצום של האבות הקדושים, ומנגד את הכוח העצום של האימהות הקדושות. יעקב אבינו עליו השלום, אחרי שבא לעולם במלחמה גדולה מאוד. כל דבר שבקדושה יש עליו מלחמה גדולה מאוד. יעקב אבינו, הגברה אומרת, עוד בבטן אמו, עשיו רצה להורגו. גם היציאה של יעקב לאוויר העולם זה היה נס אחד גדול. והנה יעקב אבינו עליו השלום מקבל את הברכות בפרשה הקודמת, ועשיו אומר, יקרבו ימי אבל אבי והרגע את אחי. עשיו שונא ליעקב ועברתו שמורה לנצח. אומרים חז"ל הקדושים, עשיו הייתה לו שנאה ליעקב אבינו, היא שמורה לנצח. לא משנה מה נעשה, לעולם יש לו שנאה בתוך הלב ליעקב אבינו. אבל יעקב אבינו, עם כל הקשיים, עם כל הדברים המרים שעבר, הוא רק עולה ומעפיל מעלה מעלה. הוא יוצא החוץ לפרשת שבוע הזאת, ויצא יעקב מבאר שבע, וילך חרנה. ויפגע במקום, וילן שם כי בא השמש. יעקב יוצא בשליחות של אמא, לך תמצא שידוך. תתחתן, ובינתיים, בעזרת השם, עשיו יירגע, והשנאה תלך ותרד. יעקב אבינו יוצא בדרכים, כמו שאמרנו עכשיו בשיחה לבעלי בת עם הצדיקים, יעקב אבינו מבין שבשביל לעשות דברים קדושים, בשביל להתקדם בחיים לדבר קדוש, צריך האדם כוחות. אי אפשר לאדם להתחזק בלא כוח. לכן יעקב אבינו בדרך נכנס לבית המדרש של שם ועבר, ושמה באמצע השליחות שלו יושב ועוסק בתורה 14 שנים רצוף. זאת אומרת, יעקב יכל להגיע תוך חודש לערך, חודש, חודשיים, למקום שהוא צריך, אבל אמר יעקב, אני לא הולך ריק. אלא מאי? כדי להגיע למקום כזה ולעשות מה שהוא צריך לעשות, כי הוא יודע שכל בית ישראל צריכים לצאת מיעקב אבינו. הוא אמור לישא 4 נשים ולהוליד 12 ילדים, 12 השבטים. כל עם ישראל יצאו משם. הוא צריך לקחת את זה אבל מאיזה מקום. מאיפה לוקחים את זה? מלבן הארמי. לבן הארמי שהיה סמל הטומאה של העולם, הרמאי הגדול ביותר שיש בעולם. יעקב אבינו צריך לרדת עכשיו למקומות הנמוכים ביותר בעולם, ומשם לדלות את מי? את לאה ואת רחל, את זלפה ואת בלהה. ויודע יעקב אבינו כדי לקחת את היהלומים האלה מתוך הבור הגדול הזה של הטומאה, זה מלחמה לא פשוטה. לכן יעקב אבינו מייעץ לנו את העצה הגדולה ביותר בעולם לכל אחד ולכל אחת מאיתנו. הוא מלמד אותנו דרך. מעשה אבות סימן לבנים. כל דבר שאת מסתפקת בו בחיים ואת לא יודעת איך לעשות אותו, תדעי הכל מרומז ונמצא בתורה הקדושה. אם לא תדעי לך יפה באנשים, זה עם ישראל. צאי לך בעקבי הצון, וראי את גדיותייך על משכנות הרועים. יודע יעקב אבינו שכדי להוציא את היהלומים הגדולים האלה, ודאי שיהיה לו מלחמה קשה ביותר עם לבן. מה עושה יעקב? נכנס לבית המדרש של שם ועבר, ללמד אותנו דרך. אי אפשר להתחזק בלא שיעורי תורה. אי אפשר לאדם לקחת שום דבר בעולם הזה שהוא קדוש בלא כוח של התורה הקדושה. קנייני העולם הפשוטים, מחר מחתיים לקנות איזה בגד, איזה סמלה, איזה רכב או משהו כזה, אפשר גם על ידי הרמאות והרמומיות של העולם הזה. אבל לקחת דבר קדוש אי אפשר. צריך חיזוק גדול. מה עושה יעקב? נכנס לבית המדרש של שם ועבר, 14 שנים, לומד תורה יעקב אבינו ברציפות. אחרי 14 שנה, הוא יוצא וממשיך את הדרך. מיד מה קורה? ויפגע במקום וילן שם. אומרים חז"ל הקדושים, יעקב אבינו מגיע לכיוון חרן, איך שהוא מגיע לחרן, נופל בדעתו של יעקב אבינו. הוא אומר, רק רגע, אני עברתי בדרך כשהלכתי ליד המקום, שסבא שלי התפלל בו. מי זה? אברהם אבינו. ליד המקום שאבא שלי התפלל בו. מי זה? יצחק אבינו. איזה מקום? ירושלים, הר המוריה. ולא התפללתי שם.
כבר הגעתי לחרן, כבר עברתי מאות קילומטרים. אומרת הגמרא, מכאן לומדים עוד דבר חשוב מאוד, נשים יקרות, מה כוח הרצון. כשהוא מגיע לאותו מקום שהוא צריך להגיע לחרן, הוא נזכר שהוא עבר לפני עשרות ימים ליד הר המוריה ולא התפלל. אומרת הגמרא, יהיב דעת למהדר. זאת אומרת, נתן את דעתו לחזור. אמר, אני עושה פרסה, אני חוזר חזרה. למה? כי לא התפללתי. איך שהוא עושה פרסה ומתחיל ללכת חזרה, מיד, אומר רש"י הקדוש במקום, בגמרא מסכת חולין, קפצה לו הארץ. יש קפיצת הדרך ויש קפיצת הארץ. קפיצת הדרך זה כשאני רוצה ללכת לאיזה מקום מסוים, ואני עצמי קופץ בדרך, בדרך ניסית, אני מגיע מכאן לירושלים בחמש דקות. מה זה? זה קפיצת הדרך. קפיצת הארץ זה שהארץ באה אליי. אני רק יוצא מאילת וירושלים מגיעה אליי. כך היה ליעקב אבינו. כיוון שנתן דעתו לחזור, והתחיל ללכת חזרה, מיד הקדוש ברוך הוא עקר את הר המוריה מהמקום, והביא אותו ליעקב אבינו. מפה לומדים יסוד גדול מאוד מאוד בעבודת השם, שכשיש לך רצון להתקרב לשם, אדם או אישה שיש להם רצון לעשות דבר קדוש, אישה יש לה רצון להתחזק בצניעות, רצון להתפלל, רצון להשתנות, אבל רצון אמיתי, הרצון הזה יש בו כוח להוליד באדם כוחות נפש עצומים וגם לעשות ניסים. והנה הנס נעשה, והר המוריה נעתק ממקומו ובא ליעקב אבינו. יעקב מתפלל, מסיים, ממשיך את השליחות. ממשיך את השליחות, נכנס לבית לבן. שם אחרי שהוא פוגש את רחל ויודע שזאת האישה שלו, אומר לו לבן, אתה רוצה אותה? אין שום בעיה, תתחיל לעבוד. כמה זמן? 7 שנים. 7 שנים. עבודה כמו עבד, בשביל לקחת אישה. יעקב אבינו, זה הכתר של כל האבות. רגל שלישית בכיסא הכבוד. לכאורה מאוד צריך את כל הבלגן הזה. יגיד לעצמו, אני מלך, מה? צריך. לא, אבל יעקב מבין שבשביל לבנות את עם ישראל, כדי להוציא דברים קדושים, צריך לעבור בתוך המנהרות הצרות האלה. מה עושה יעקב? אומר ללבן, עובדך ברחל, ביתך הקטנה, 7 שנים. אחרי 7 שנים של עבודה, כשלבן מרמה אותו על ימין ועל שמאל, נגמרים 7 שנים, נכנסים לחופה, את מי הוא דוחף לו? את לאה. את הגדולה. אני עבדתי אותך בשביל רחל. מה הוא אומר לו? שמע, זה לא דרך ארץ לחתן את הקטנה לפני הגדולה. היית אומר את זה לפני כן. לא, אבל זה המציאות. יעקב שותק. הוא לוקח את לאה, ואז הוא אומר לו, תשמע, תעבוד עוד 7 שנים, תקבל עכשיו את רחל. יעקב יכול לשבור את הכלים, אבל הוא לא שובר את הכלים. מה עושה יעקב? עוד 7 שנים. 14 שנים. 7 על רחל, ושבע על לאה. הוא עובד בלי לדבר כלום. אחרי זה הוא גם עובד אותו בצון. עוד כמה שנים, עוד 6 שנים בצון, 20 שנה. עם הדרכים הולך חוזר, 22 שנה סך הכל. יעקב נמצא בשליחות של 22 שנה. אחרי 22 שנה, יש ליעקב 4 נשים. רחל ולאה, והשפחות שלהם זאת בילה וזלפה. ו-12 ילדים, ראובן, שמעון, לוי, יהודה, יששכר וכולי, עד יוסף הצדיק. יעקב מבין, ושלמה השליחות. הצלחתי להוציא את היהלומים הגדולים ביותר בעם ישראל מהבטן של הקליפה. זה כמו אישה שנמצאת פה בעיר אילת. אילת זאת לא עיר פשוטה בכלל. יש פה הרבה סטרח, הרבה תומה, הרבה מלחמות גדולות ועצומות. להחזיק פה בקודש לא דבר פשוט בכלל. אבל מצד שני, אם את מחזיקה פה בקודש, תדעי שהדולה יהלומים שאין אותם גם לא בירושלים. כי זה כלל ברזל. במקומות טמאים, במקומות נמוכים, יש יהלומים גדולים. הנקודה זה להיות אמיץ ואיש מלחמה גדול, כדי לצלול לאותו מקום ולקחת את היהלום ולעלות איתו למעלה בלי להיפגע. לא דבר פשוט. זה הרבה מלחמה. אבל אם האדם או אם אותה אישה יש להם את הכוח של תפילה, הר המוריה זה תפילה, ואת הכוח של התורה הקדושה, זה אותם 14 שנים שיעקב אבינו עליו השלום עשה בשם ועבר,
שם למד 14 שנים רצוף, אומרת הגמרא, הוא לא לן אפילו לילה אחד על מיטה. היה נרדם בישיבה על כיסאות. 14 שנים מסר נפשו על התורה, ואחרי כן עמד בתפילה עצומה בהר המוריה. שני הכוחות האלו מביאים שילוב אדיר לאדם, לנצח את היצע הרע מכל הכיוונים ומכל האגפים. וזה היה יעקב אבינו. אחרי שהוא מסיים את השליחויות, הוא גומר שם את השנים הללו, הוא מקפל את הפה קלח, ויוצא חזרה לביתו. אבל בדרך, יצע הרע לא מניח, נלחם איתו שוב, שולח לו את מי? את המלאך. בא המלאך, זה כבר לא בן אדם, מלאך של עשיו, להילחם עם יעקב אבינו. ויוותר יעקב לבדו, ויאבק איש עמו עד עלות השחר. יעקב אבינו עובר את מעבר יבוק, את המקום של הנחל, אותו נחל שזורם, הוא נשאר שם לבד לכמה דקות, פתאום מגיע המלאך מן השמיים, ויוצא למלחמה על יעקב. מלחמה רוחנית, מתחילת הלילה ועד סופו. מלחמה לא פשוטה בכלל. אומרת הגמרא, אומרים המפרשים, נדמה לו בהתחלה כתלמיד חכם. הוא בא לו בהתחלה כמו תלמיד חכם, פלפלן, הראה לו סתירות בתורה, הראה לו דברים לא מובנים. ראה יעקב אבינו עומד באמונה, שום דבר. הראה לו אחרי זה את הצער של עם ישראל. תראה כמה עוולות יש בעולם, תראה כמה עוול. זה צדיק ורע לו, רשע וטוב לו. נסה להפיל אותו באמונה, אבל יעקב יש מלחמה גדול, לא עוזר שום דבר. הוא רואה השטן שלא הולך לו, הוא מתחלף לגוי. עכשיו הוא בא לו בצורה של גוי, פעם בא לו בצורה של רוצח, כל פעם בצורה אחרת. כל הצורות ואותו לילה. מלחמת חורמה, אין לה התחלה ואין לה סוף, אף אחד בעולם לא יכול לעמוד במלחמה הזאת. כתוב, וירא כי לא יכול לו. לקראת הבוקר, רואה המלאך, שהוא לא יכול להכניע את יעקב אבינו, מה הוא עושה? ותקע כף ערך יעקב ויבכו אמו. הוא נותן לו מכה בגיד הנשה, ברגל. הוא קורא לו את גיד הנשה. לא רק באופן הגשמי, בנות, שהוא גרם לו צליעה, אלא זה באופן הרוחני. הוא גרם לו צליעה איפה בירך. מה זה ירך? הגמרא אומרת, הירכיים זה משל הבנים, לדור ההמשך. זאת אומרת, אמר המלאך ליעקב אבינו, עליך אני לא יכול. אתה קודש קודשים, אתה צדיק הסודם, אבל אני מבטיח לך שאת הירכיים אני אשבור. מי אלו? הבנים שלך, הבנות שלך. מה שעתיד לצאת מעם ישראל בכל התקופות, מה שעומד לקרות לקראת סוף ביאת משיח צדקנו, על זה אני כן יכול. ובאמת אומר הזוהר הקדוש, כתוב שהוא נאבק איתו עד מתי? עד עלות השחר. אומר הזוהר הקדוש, מה זה עלות השחר? עלות השחר זה זמן לפני הגאולה, זה עכשיו. ואיזה מלחמה? מלחמה של ירך. מה זה ירך? זה מלחמה על אותו צון. על אותם ילדים, זה אתם, אותם אנשים, בסוף הגלויות. ומה המלחמה תהיה? מלחמה של ירך, אומר הזוהר הקדוש, ירך, זה גם מוזכר בזוהר הקדוש, על שמירת הברית. זאת אומרת שהשטן אמר לו שהוא יפיל, חס ושלום, את כל עם ישראל, לפני ביאת משיח צדקנו, בתאווה הזאת של הפריצות, של הניאוף, של הברית, של שמירת העיניים. זה יהיה עיקר הניסיון. והוא אומר לו, דיני, אני תקעתי לך את כף הירך, אני גרמתי לך צליעה. אבל יעקב אבינו לא נכנע. יעקב אבינו אוחז את המלאך למטה, עד שהמלאך אומר לו, שלחני כי עלה השחר. זהו, הגיע הבוקר, זאת אומרת, זה כמו זמן הגאולה, הגיע הבוקר, עזוב אותי, תן לי לעלות. אומר לו יעקב, לא אשלחך, כי אם ברכתני. אתה לא הולך. אתה רוצה להיות למעלה? איפה ראינו דבר כזה בנות שבן אדם, יכול לתפוס מלאך. לא ראינו דבר כזה בכל התורה. יעקב אבינו היה אוחז בו. תפס אותו. הוא נכנע ליעקב. אתה רוצה ללכת? ברך אותי. תודה לי על הברכות שלקחתי מאבא, שלא במרמה לקחתי אותה, אלא ביושר. הודה לו על הברכות ואמר לו, לא יקרא שמך יעקב כי עם ישראל, כי שרית עם אנשים ועם אלוהים ותוכל. אומר המלאך בעל כורחו ליעקב אבינו, אני מוסיף לך עוד שם, השם שלך יקרא ישראל עכשיו. עם ישראל יוצא ממך. ואני מברך אותך על כל הברכות האלו שכבר קיבלת, חתם לו את הברכות. אחרי שהסתיים המהלך הזה, שחרר יעקב אבינו את המלאך, והמלאך עלה לשמיים. אומר הזוהר הקדוש ואומרים רחמי המוסר, מאותו יום, צדיקות, עד היום, יש לנו מלחמה לכל יהודי ויהודי,
עם יצע הרע. מלחמה חזית, בפנים. כל פעם הוא בא בדמות אחרת, פעם הוא בא בדמות של תלמיד חכם, כמו שאמרנו בהתחלה, פעם הוא בא בתור איזה צדיק, תלמיד חכם, לפעמים גם אדם עם זקן יכול להטעות אותך, לפעמים גם אדם שנראה תלמיד חכם, והוא השם ירחם ויציל, הוא לא תלמיד חכם, סתם תחפושת, כמו אותו מלאך. לפעמים הוא יבוא בתור חילוני, לפעמים זה יבוא בתור גוי. הקיצר, המלחמה היא מכל החזיתות, מכל הכיוונים. זה יכול לבוא מהקרובים, זה יכול לבוא מרחוקים, לפעמים זה גם בא מאבא ואימא, למרות שזה צער גדול, אבל לפעמים זה כך. היצע הרע, יש לו את הכלים להתעבר בכל דבר, כדי לגרום חס ושלום לנו סטייה מן הדרך. אז איך נלחם? נכבד עליי. רבנו, איך עושים? נכון, את צודקת. זה כבד עלייך. את לא יכולה להילחם. אין לך שום כוחות להילחם. אז מה? אז אין בחירה. אז השם שם אותנו פה, אז אין בחירה לאף אחד, ונגמר הסיפור. זה גם אי אפשר לומר, כי בורא עולם, ברא את העולם עם בחירה. טוב ורע. מוות וחיים. ובחרת בחיים. אז איך? חיים, בנות יקרות, זה התורה הקדושה. חיים זה התפילות. חיים זה המצוות. חיים זה הצניעות, חיים זה הקדושה. זה החיים. אומר בורא העולם, לכל נשמה ונשמה בעולם התיקון זה העולם הזה. אם אתם תעשו את העבודה כמו יעקב אבינו, אתם תנצחו את המלחמה. גם אם יהיה לך שבירות בדרך, גם ליעקב היה. גם יעקב היה צולע. היה לו שבירות בדרך. אבל התורה הקדושה מספרת שבבוקר, אחרי שהוא הכניע אותו, כתוב, ויבוא יעקב שלם. אומר רש"י, שלם בגופו, שלם בנפשו, שלם בממונו. זאת אומרת, ברגע שאת מראה לקדוש ברוך הוא, שאת לא מוכנה ללכת בדרך שלא צריך, את לא מוכנה לוותר על צניעות, את לא מוכנה לוותר על הקדושה, את לא מוכנה לוותר על שיעור תורה. אין, את לא מוכנה. אין. שום דבר. עקשנות. לא, אני לא זזה. אז תדעי שהמלאך נכנע. הוא ינסה אותך לפי הכוחות שלך, לא מעבר לכוחות. יעקב אבינו ניסה אותו ניסיון קשה ביותר. אבל יעקב אבינו היה טעון בתורה. יעקב אבינו היה טעון בתפילות. אז לקראת הבוקר מה ראינו? הוא ניצח את המלאך. אותו דבר זרה יעקב אבינו עליו השלום בכל יהודי ובכל יהודיה למשך כל הדורות. את הכוחות העצומים הפנימיים האלו, שכל אדם, אם ירצה, ינצח. כל אישה, אם תרצה, היא תנצח. אין דבר כזה בעולם שלו. כי כשהולכים בדרך השם האמיתית, גם כשיש ניסיונות, תדעי, האור בסוף מגיע. צדיקים, תחילתן ייסורים, את צודקת. אבל סופן שלווה. רשעים, תחילתן שלווה. 10,000, 20,000, 200,000, חצי מיליון, 10 שנים, 15, 20. בסוף אשתו עוזבת אותו, והולכת עם החבר הכי טוב שלו, הילדים נועליכם יוצאים, השם ירחם ויציל, פורקים עול, הולכים נגד האבא, וגם את הממון בגיל 40-50, מתהפך עליו הגלגל ומאבד הכל. נשאר בן 60, איפה? במקום של החדר האבות ההוא שם, בבית אבות, בלי שיניים, לא זוכר מי זה אבא שלו ומי זה אמא שלו. זה סופם של רשעים. אל תראי את ההתחלה. דוד המלך על אבא שלו אמר, הרשעים למה דומים? לעשב אחרי הגשם הראשון. תראי אם תהיה בעיר, בערים, שיורד שם הגשם. כשמגיע הגשם הראשון, ויורד, תלכי שם בשדה, אחרי שלושה ימים, מהגשם, הכל נהיה ירוק. פלא פלאות. תוך שלושה ארבע ימים כבר נהיה ירוק. לפני כן לא היה כלום. כן. נכון, אבל אל תתלהבי מהעשבים האלה. למה? עוד כמה חודשים יגיע חודש תמוז, הכל חוזר להיות צהוב. אומר דוד המלך, בפרוח רשעים כמו עשב. אומר דוד המלך, הרשעים אלו שלא הולכים בדרך התורה, מסכנים, השם יחזיר את כולם בתשובה שלמה, אבל אלו שנמצאים בחוץ ועושים את החטאים, חיילי שבתות, בועלי נידות, את רואה אותם קנו, יש לו וילה, יש לו BMW, בפרוח הרשעים כמו עשב. טק טק. ויציצו כל פועל לאבן. אבל יש המשך לפסוק, בנות. מה המשך? להישמדם עד עד, השם ישמור. אומר דוד המלך, כל הפריחה הזאת שאת רואה לרשעים בעולם הזה, לא עליכם, זה כדי להישמדם, כדי להשמיד אותם עד עד. ואתה מרום לעולם השם. זה הפסוק בתהילים. זאת אומרת, הפריחה הזאת היא, היא לא מזיזה אותנו. עשבים פורחים והעשבים גם נהיים צהובים ונובלים ולא מועילים לקרקע כלל ועיקר. לוקחים את הכוח של הקרקע לריק. חיטה זה דבר שנותן אור לעולם. משם מוציאים לחם ודגן.
פירות, דברים שהם עצים, שהם מולידים יבול. אבל כל העצי סרק וכל העשבים למיניהם, אין בהם שום דבר. אותו דבר זה הרשע. לכן, אדם לא התלהב. מה, תשמע, אני עובר את ניסיונות, אני עובר את דברים קשים. בשביל האמת, שווה לעבור הכל, ותדעי שתעברי את הניסיונות, יהיה לך אחרי זה הרחבה האמיתית כל החיים. כי בורא העולם יאיר לך את החיים, זה המציאות. רק מה צריך? בזמן הניסיון, לא ליפול. להחזיק חזק. קשה, תבואי לשיעורי תורה. קשה, תתבודדי. תדברי עם אלוקים. בשבת תקראי ספר דברים. בימי חול תקראי תהילים. תתקרבי לשם. כל מקום שיש שיעור תורה, וזה רב אמיתי או רבנית של אמת, תלכי, זה יחזק אותך. אל תעזבי את הקדוש ברוך הוא. יעבור שבוע, חודש, חודשיים, הניסיון יחלוף, ומתוך הניסיון הזה תעלי ותתעלי. כי ניסיון, אומר רבי משיהו פינטו הצדיק, זה כמו סלע שנמצא ברצפה, שאת הולכת, את יכולה להתעקע בסלע וליפול, את יכולה לעלות על הסלע ולראות יותר גבוה. זה המציאות של החיים. נתת נס ליריעך להתנוסס, אומרת הגמרא. נס זה דבר שמרימים אותו למעלה. נס מלשון ניסיון. הניסיונות באים להרים אותך למקומה יותר גבוהים. את תלכי עם הקדוש ברוך הוא באמונה, בביטחון חזק בהשם. תגידי לו, אבא, אני לא עוזבת אותך. בשום פנים ואופן, לא משנה מה יעבור עליי, איך יעבור עליי, שום דבר. אני לא עוזב משבת, לא עוזב מהצניעות, לא עוזב מהתהילים, לא עוזב מספר דברים, אני אך שיעורי תורה, אין דבר כזה. חודש, חודשיים, שנה, שנתיים, זה ייפתח. כשייפתח, את קבלי דברים אמיתיים לחיים. דבר אמיתי, אחותי, זה דבר שנשאר איתך כל החיים, והולך איתך לעולם הבא. פרנסה אמיתית, תדעי, זה פרנסה שיהיה לך, וכשתצאי מן העולם הזה, זה יישאר לילדים שלך. זה לא יעמוש ממך, זה לא יעזוב. למה? כי ברכת השם היא תעשיר. ולא תוסיף עצב אימה, כשזה ברכת השם. אבל אם זה ברכה שבאה מהשטן, אישה שעובדת פה למטה באחד המחלקות, רחמנא ליצלן, עובדת במקום של השטן, עובדת בחוף הים, מסכנה, עובדת בעיתון, עובדת בהייטק, בכל הטלפונים, בדברים, מוכרת בגדים לנשים, לא צנועים, דברים וכו', זה ברכה של 30,000 שקל בחודש, רבי חיים. אבל זה מהשטן, אחותי. כשהזפתה שאת קבלית הזפתה, זאת תהיה זפתה קשה ביותר. אז מה אני אעשה? תגידי לבורא עולם, אבא, תראה איזה עבודה נתנו לי. תראה איפה אני נמצאת. אבל אני יודעת שאני מכשילה את הרבים, אני לא עושה את זה. תפרנס אותי אתה. אני עוזבת. תעזבי את העבודה ותראי הקדוש ברוך הוא מיד נכנס לתמונה. בורא עולם קודם כל ייתן לך את הברכה שלו, זה הכי חשוב. שתקבלי את ברכת השם מבורא עולם כי עמדת בניסיון גדול. עכשיו תראי איך בעולם מכניס אותך לתמונה אחרת, ובתמונה השנייה, אולי זה לא יהיה 30,000, אז זה יהיה 10,000. אבל ב-10,000 האלו על הדרך גם זיווג יבוא, על הדרך הזה גם בית יאשרו לך משכנתה, על הדרך גם ילדים יבואו, יהיה לך גן עדן בעולם. פה תרגישי גן עדן, רק הכנה. זה רק הכנה לעולם הבא. זה החיים, יש בחירה בכל דבר ובכל עניין. רק מה? צריך תמיד להסתכל על האמת של התורה. להגיד לקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, אתה תפסוק לי, אתה תאיר לי, אתה תראה לי את הדרך. יש קשיים, נכון, מתחזקים מאמונה. ריבונו של עולם זה אתה. מה אני אעשה? זה שקיבלתי ביזיון מפה, קושי מכאן, הייתי בבית, לא יודע מה, פתאום אבא התחיל לצעוק עליי, זרק אותי מהבית וכו' וכו'. פתאום החברה מלכלכת עליי, פתאום כך וכך אומרים לי, הבטיחו לי כסף שהייתי צריך לקבל אותו, 50,000, 20,000, ועכשיו לא נותנים לי, את תרים את הראש למרום. אבא, זה אתה, כפרת תבונות, השתבח שמך לעד, אני מקבלת ממך את הכל באהבה. אפילו שיש צער בלב, אבל אני מקבלת את זה באהבה. את תראי, פעם, פעמיים, בורא עולם בודק אותך. הקדוש ברוך הוא בודק. הגמרא אומרת, בורא עולם לא מכה כלים ריקים, רק כלים מלאים. הקדוש ברוך הוא לא בודק את הכלים הריקים. למה? כי כלי ריק, הוא מקבל מכה קטנה ונשבר. אבל כלים מלאים שהם חזקים, בורא עולם עושה להם ניסיונות, למה? כדי להעלות אותם. אברהם אבינו עבר 10 ניסיונות ועמד בכולן והוריש לעם ישראל ולכל העולם כולו את הכוח של החסד, האמונה, ההכנסת אורחים, כל תפילת מזכירה אותו. יצחק אבינו התנסה ניסיונות קשים ומרים, הבן שלו עשיו, כמה צער היה לו בטח מהבן הזה. אבל אנחנו זוכים כל תפילה, אלוהי אברהם,
אלוהי יצחק. יעקב אבינו זה היה השיא. ניסיונות מכל כיוון. אבל דרך יעקב אבינו בנות, מה נברא לנו? מה בא לעולם? עם ישראל. 12 השבטים יצאו מיעקב. אלו אותם שבטים שמהם יצאו ילדים, וילדים אלו קיבלו את התורה במעמד הר סיני. אלו 12 השבטים שכל אחת ואחת מאיתנו שייכת פה לאיזה שבט אחר. זה השורש והיסוד של כל עם ישראל. אבל זה עלה לו בקשיים, בנסיעות, בטלטולים, בתפילות, בצעקות, בניסיונות. אסף בא עליו, לבן בא עליו, המלאך בא עליו, חביבי, ניסיון אחר ניסיון. אבל יעקב צולח את הניסיונות. הוא עובר אותם. הוא לא נופל, הוא לא יורד. הוא לא מתבלבל, הוא ממשיך. יש צער, נכון, אז מה? יש גם צער. ניסיונות, כן, יש. עדיף שהצער והניסיונות שלך צדיקה יהיו על דברים קדושים. דברים אמיתיים, שמהם תקבלי ברכה כל החיים שלך. מאשר שהצער והניסיונות יהיו לך כל מיני דברים טמאים וסיטרא אחרא, שיצאתי עם איזה סיטרא אחרא פה בחוץ, עם איזה אחד טמא, ואחרי זה הוא עזב אותך והלך עם איזה אחת אחרת, על מה כואב לך? הוא טמא בכלל, הוא. השם הציל אותך. הציל אותך במקום טמא. זעקו אותך מהעבודה. בעבודה הזאת מה היה השם ישמור? מהבוקר עד הערב עבירות, סטרה אחרה, פריצות, לשון הרע, כל הלבים של התורה. השם הריחם על האיך, נתן בראש של הבוס או הבוסת להעיף אותך. איזה רחמים בכלל. את אומרת, יא, זרקו אותי מהעבודה, איך עשו לי את זה, אני לא מוכלת להם. אחותי, תפתחי את העיניים. תראי מה השם עשה איתך. השם הוציא אותך מביוף כזה גדול, מי יכול לצאת מהביוף הזה בכלל? אותך הוא הוציא. לאן? לדברים הכי טובים שיכול להיות. ברגע שמסתכלים בעיניים של תורה, ברגע שמסתכלים על החיים בעיניים הנכונות, החיים נוצרים למציאות אחרת לגמרי. רחל אימנו עליה השלום, שהייתה צדיקה לא מהעולם הזה. כמה דברים היא סבלה, האישה הזאת. אתם יודעים מאיזה גיל רחל נפטרה? 33. אתם שומעות? רחל אימנו. שהיא נקראת עיקר הבית, שהיא קודש הקודשים, חצי חיים לא הגיע. נפטרה מן העולם. אבל הנה רחל הזאת, אומר, הזוהר הקדוש, היא בעצמה השכינה. זה מפחיד לומר את זה. השכינה ששומרת על עם ישראל בכל הדורות, ששומרת על החיילים שלנו בצבא, על התינוקות של בית רבן, שמצילה כל יהודי ויהודי, בכל הגלויות שעברנו, מי זאת? רחל אימנו. היא השכינה בעצמה. למה? היא נתנסעה ניסיונות ודברים קשים, אבל היא לא עזבה את האמונה בשם יתברך. גם כשאבא שלה לבן, בפרשה הבאה, מכניס את לאה במקומה, ולאה אומרת לה, תמסרי לי את הסימנים שעשיתי מיעקב בעלך, כי אם לא, יעקב יזהה שזאת לא היא. היא מוסרת את הסימנים. זה לא מספיק. בלילה הראשון, יעקב צריך להיות עם הקלה. הוא לא יודע עכשיו מי הוא נמצא. אולי הוא נמצא עם מי? אולי הוא נמצא עם הוא רחל או לאה? הוא לא יודע, יש סימנים. נותנת את הסימנים, היא אומרת לה, לאה לרחל, תשמעי, תהי מתחת המיטה, ובזמן שהוא ידבר איתי, אתה אני. למה? הקול שלי אב, והקול שלך דק. אולי הוא ייזהה. איזה ביזיון של החיים, זה בעלה בכלל. היא נתנה לה אותו. אהבת חייה. רחל מוכלת. רחל נכנסת מתחת המיטה, מוכלת, ומאחלת את עצמה כולה לקדוש ברוך הוא. והנה ראינו, השתבח והתעלה שמולד, שהניסיונות האלו של רחל עומדים לעם ישראל איתנו בכל הגלויות. רואים את זה בחוש. שכשעם ישראל גלו לבבל, וכמעט לא נשאר כלום מעם ישראל, ונחרב הבית, ועם ישראל היו בדרך, לקחו אותם בשבי, קשורים, ידיים, רגליים, במציאות קשה ביותר, השארית פלטה שנשאר מאיתנו. הם עברו בדרך דרך בית לחם. כשהיו לוקחים אותם השובים, אז בדרך עברו דרך בית לחם ובחו שם על הסלע שכתוב רחל. שם בדרך אפרתה, שם הם בחו. קמה רחל אימנו עליה השלום ועמדה מול הקדוש ברוך הוא. עמדה בתפילה. הגמרא אומרת, משה רבנו עמד בתפילה, לא עזר. אברהם עמד בתפילה. יצחק עמד בתפילה. יעקב אבינו עמדו בתפילה. כולם עמדו בתפילה. זה לא עזר, הקדוש ברוך הוא אמר, הבנים חטאו לי, עשו עבודה זרה, שפיכו דמים, עשו דברים קשים. שום דבר, אני לא מוכל. עד שבאה רחל.
רחל אימנו היא שביטלה את הגזרה. תחשבי שנייה אחת. מה שאברהם, יצחק ויעקב ומשה, קדושי העליון, זכותם תגן בעדנו אמן, לא הצליחו לבטל. מי ביטל? רחל. רחל אמרה לקדוש ברוך הוא, בונו של עולם, למה ככה עשית לבנים שלי? למה עשית להם ככה? אמרה לה, הבנים שלך? מה זה בנים שלך? חטאו לי, עבודה זרה, שפיכות דמים, גילוי עריות. מה זה למה? אמרה לו, מה עבודה זרה? אתה יודע שאין כלום בעבודה זרה. אתה יודע, ריבונו של עולם, שאין כלום בזה. הם אוהבים אותך, עם ישראל, אבל הם חטאו לי. מה אמרה רחל הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם? אתה יודע כמה אהבה אהבתי את יעקב. אתה בורא עולם בוחן לב וכליות. אתה יודע, חז"ל הקדושים אומרים שהאהבה שהייתה לרחל ליעקב אבינו, זאת, זה כל האהבות של העולם, תקחי אותם בלב אחד של רחל. כל האהבה שיש בעולם, אם את יודעת מה זה אהבה, כל האהבה ירד על לב אחד, רחל. אהבה אין לה התחלה ואין לה סוף. אתה יודע כמה אהבתי אותו. ולא רציתי לבזות את אחותי, שאחותי תצא בביזיון. וכבשתי את עצמי 7 שנים. ונתבזיתי בשביל אחותי. אז מה אני בורא עולם? שאני בשר ודם. יש לי יצרה, יצרה טוב, שנאה, קנאה, בן אדם. אבל כבשתי את יצרי, את אהבתי בשבילה. אתה מלך רם וניסה, כזה גדול? מה, אתה לא יכול לכבוש את עצמך? בשביל הבנים שלי? על זה, בנות יקרות, הקדוש ברוך הוא לא יכל להגיב. רחל ניצחה את הקדוש ברוך הוא, זה מפחיד. אישה, בת 33, ניצחה את בורא עולם. במה? בכוח הביטול שהיה לה. מיד התגלגלו רחמיו של הקדוש ברוך הוא. השם לא עמד בזה. אמר לה השם לרחל, רחל, מנעי קולך מבכי. ועינייך מדמעה, כי יש שכר לפעולתך. ושבו בנים לגבולם. אומר המדרש שאמר לה הקדוש ברוך הוא, רחל, בשבילך אני עושה. רק בשבילך. לא אברהם, לא יצחק, לא יעקב ולא משה. מי? רחל. אישה. כוח של אישה, כשאישה הולכת בדרך השם, כשאישה הופכת להיות צדיקה, הולכת בדרך השם, זה כמו 1,000 רבנים. אישה אחת. אישה אחת, זה יכול להיות כמו 100 צדיקים. אנשים, יש להם כוח אדיר. אדיר. אישה נמצאת באילת, שיא הבוהמה, שיא הבלגן, שיא התאוות, שיא הפריצות. כל השקר פה, השקר פרוץ בכל מקום, לא רק פה. בארונותינו הרבים, מה נעשה? ברוך השם, אבל עם ישראל מתחזקים. שיא השקר הזה, שיא הבלגן, עומדת מול מראה, אומרת לו, זה לא צנוע, לא ככה, זה לא בצד, זה צנוע, טוב, זה באמצע נשאלת הרבנית, זה לא צנוע הצידה, זה על הפנים, מה זה זה? זה שם, זה טוב כאן, זה גמרה את האספה שלה, מסתכלת, יש לה פה איזה 3 בגדים, ופה איזה 100 בגדים. כל זה בסקיות לזבל. את יודעת מה זה בשמיים, אחותי, אה? בשמיים זה כמו בנית בית מקדש, זה כמו עכשיו ירד בית מקדש מהשמיים, נבנה מהשמיים, כמו שהגמרא אומרת, שהוא עתיד לרדת מאש, יורד בית המקדש, הורדת בית המקדש למטה. ביטלת גזרות מעל כל כללות עם ישראל. אישה, רק אישה יכולה לעשות את זה. לאישה יש 2 כוחות, כותביים. עולה פה, או לשם. או שהיא מחתיאה את הרבים לא עליכם. את כל העולם, כל מקום שהיא הולכת, מסתכלים עליה. כל הסתכלות כזאת, והוא אחו מחפר אבון. אומר הזוהר הקדוש, איזה דברים קשים ואיומים, לא רוצה לפתוח אותם בכלל. כל דיבור שלה לא טוב של לשון הרע, ואבוי לחיים שלה. לא רוצה לדבר על שאר עבירות, היותר נמותה. המבין יבין. ואישה גם יכולה להיות אור העולם. בצניעותה, היא מהפכת את מידת הדין לרחמים. את הגזרות היא עושה ישועות. היא הופכת את הכל. היא מביאה את הקדוש ברוך הוא כביכול, לחשוב שוב פעם על הגזרות שהוא גזר. היא עוצרת את בורא העולם. את יודעת מה זה לעצור את בורא העולם? רחל, היא עצרה את בורא העולם. הגזרה כבר הייתה חתומה. הרי מיליארדים מתו שם. והמאות אלפים שנשארו, הם בדרך לבבל להיות עבדים, לסבול כמו בגטאות באושוויץ. זה המציאות. עמדה רחל, אמרה לו, ריבונו של העולם, מה? תתגבר.
איך אפשר לומר דבר כזה לבור עולם בכלל? אני התגברתי? אז גם אתה תתגבר. בור עולם לא יכל לעמוד מול זה. זה ראיות כתובות בתורה שלנו. זה כוח האימהות. זה כוח רחל. שרה, רבקה, לאה. הכוח של האימהות הוא היה עצום. גם שרה, היא הייתה רואה ברוח הקודש יותר מאברהם אבינו. למה שרה, הצניעות שלה, הקדושה שלה, הכנסת אורחים שלה, גם אברהם אבינו, אף אחד לא יכול לעמוד בזה. אף אחד, מה ששרה הייתה רואה, גם אברהם אבינו לא ראה. נמצא צדיקות שכל אחת ואחת מאיתנו, אם רוצה, זה הנקודה. כל הנקודה זה רק ברצון. אם היא רוצה את דרך השם, אם היא רוצה להיות צדיקה, אם היא רוצה באמת ללכת בדרך שהוא בחר, הוא, אף אחד לא בחר בדרך הזאת, זה בורא עולם. בדרך הצניעות, שקר החן והבל היופי, אישה יראת השם, היא תתעלל. מה לעשות? ככה התורה כותבת. אם היא בחרה בדרך, ברצון, הלכה בדרך של השם, שום דבר לא יכול לעמוד בפניה. למה? כי בורא העולם הולך איתה. אין לך דבר בעולם יותר חזק מזה. כותב רב אהרון ראטה, אין לך דבר יותר חזק בעולם מצניעות של אישה. אין דבר יותר קדוש בעולם מצניעות של אישה. הייתה איזו אישה אחת, לפני כערך 180 שנה, קראו לה רבקה. אבא שלה היה לו כמו בית חרושת של יין של פעם, בית מרזח זה נקרא. הוא היה גביר עשיר מאוד. הקדוש ברוך הוא זיכר אותו רק בבת אחת. זאת אותה אישה צנועה צדיקה, קראו לה רבקה. היא הייתה הבת של אותו גביר. הגביר הזה היה לו שם מאות חביות יין, ואיזה 50 פועלים, והיה מסתחר טוב מאוד. והוא הזכין, גדל בימי וכו', ונפטר מן העולם. כל המפעל חיים הזה נפל לידיים של האימא ושל הבת רבקה. האימא לא החזיקה מעמד באותה שנה, מהצער על האבא שנפטר מהעולם בעלה, גם היא נפטרה. הכל נשאר לרבקה. היא הייתה מחזיקה את כל הבית מרזח הזה. היה שם עשרות עשרות של פועלים ומאות מאות חביות יין. וזה היה מצליח, הדבר הזה, הצלחה מרובה מאוד באירופה. אבל היא שמה לב שהעבודה הזאת היא לא כל כך צנועה. כל פעם באים אנשים, לוקחים חביות, יוצאים, זה, היא מדברת עם גברים, היא לא רצתה את זה. אבל מה היא תעשה? הכל שייך לה. לא יודע מה לעשות. יום אחד הגיע איזה אדם אחד מסוים, שכל פעם היה בא, קונה חביות יין, והיה מתעכב איתה בדיבור. מתעכב איתה, נתפס עליה, היא הייתה יפה, הוא כנראה רצה אותה, והיה מדבר איתה, והוא היה אדם ריק, פוחז, לא איזה תלמיד חכם, לא איזה ירש שמיים, זה מה שהיא רצתה, אדם צדיק ירש שמיים. אבל הוא היה, והוא לא היה מניח אותה, והייתה מבקש ממנו שיעזוב את החנות, אבל שום דבר. כל יום היה בא בסיפור אחר. היא לא אכלה יותר. לילה אחד, נמצאת בבית הגדול שהורישו לה, אביה ואימא. נשאה בתפילה למרובים, אמרה ריבונו של עולם, בכתה לקדוש ברוך הוא, אמרה לו, ריבונו של עולם, ברוך השם, אבא ואימא נפטרו מן העולם, ככה רצית. אני עדיין רווקה, כבר בגיל כבר מבוגר, קרוב לגיל ה-30, ואני לא יכולה לעמוד ולשמש שם עובדת באותו חנות, בפרט שמגיע כל פעם אותו אדם וכולי. אני יודע שזה לא הרצון שלך בורא עולם, הקיצר. אבל מה אני יכולה לעשות? כל המפעל הזה, כל העניינים. למי אני אתן? אין אחים, אין דודים, אין אף אחד. מה היא עשתה? היא החליטה באישון לילה לעזוב את העיר. להשאיר את המפעל, את הבית, את הכל. לקחה תרמיל קטן, כמה בגדים שלה, קצת אוכל, יצאה החוצה ופשוט עזבה את העיר. עברה ממקום למקום, נדדה מקום למקום עד שהגיעה לאיזה עיר רחוקה, מרחקים של מאות קילומטרים. יום למחרת אף אחד לא הבין איפה היא נעלמה הילדה הזאת, לאן היא הלכה. הגיעה לאיזה מקום רחוק, כמה מאות קילומטרים, שם במקום הזה, היא ראתה בית כנסת, נכנסה, הייתה בעזרת נשים, התפללה, עכשיו אין לה איפה להיות. נשארה בעזרת נשים, קורא תהילים עד שנרדמה שמה בעזרת נשים. יום למחרת, בתפילה של הנץ, מרגישה שאיזה מישהי מאירה אותה. מי תוארת, היא רואה איזו אישה מבוגרת. אמרה לה, מי את? אמרה לה, קוראים לי רבקה. מה את, מי את? אמרה לי, אין לי כלום, אני אין לי אבא, אין לי אמא, אין לי כלום. אני נמצאת פה בעיר הזאת,
מחפשת מקום ללון, לעבוד, משהו צנוע. אמרה לה, מה יודעת לעשות? אמרה לה, אני יודעת לנקות, אני יודעת פה וכו'. אמרה לה, טוב, תבוא אליי הבית, ותעבדי איתי במשק בית, נראה איך את עובדת. לקחה אותה, יום, יומיים, שלוש, ראתה אותה רבנית, שהבחורה הזאת רבקה, היא זריזה מאוד. היא עובדת במשק בית, היא עושה דברים, היא מה שנקרא פלחה, לא רדומה. הבן איש חי אומר, אישה עצלנית זה המכה הקשה ביותר בעולם. יותר גרוע מהאישה הכי גרועה בעולם. זה אישה עצלנית. אישה זריזה, חצי מזל בכיס. אישה שהיא זריזה, אין לך מעלה יותר גדולה מזאת. היא הייתה זריזה מאוד וצנועה מאוד. הרבנית, מה זה התפעלה ממנה? לקחה אותה אליה. כל פעם שהרבנית מדברת איתה ורוצה לשאול אותה, תגידי, מאיפה באת? כאילו, מי את מת? היא הייתה בורחת במילים. השאירה את זה בסוד, לעצמה. לא אמרה לאף אחד מי הייתה. הרי היא הייתה עשירה עצומה והיאללה וכו' וכו'. ככה עבר שנה שלמה. שנה ראשונה, בשנה השנייה, הרב, הבן של הרבנית, אמר לרבנית, תראי, הבן שלנו, להם היה בן אחד גם, צדיק, תלמיד חכם עצום. הבן שלנו כבר מבוגר, הוא צריך להתחתן, להשתדך, ואני חושב שהבחורה שהכי מתאימה לו, צדיקה, זריזה, הכל, מסתפקת במועט, הכל, זאת שובד אצלנו בבית. רבקה, הבחורה הזאת, הרבנית אמרה לו, גם אני חושבת כך. קיצורם של דברים דיברו איתה, אמרה, אני התחתן עם הבן של הרב, מי אני וכו' וכו'. אמרו לה, כן, תיפגשי. נפגשה איתו כמה פגישות, והשידוך הלך מוצלח, והשתבח שמול עד, אחרי כמה חודשים התחתנו. התחתנו, הרב הזמין את כל העיר, באו לחתונה, היא השמחה גדולה ועצומה, זכה אותו תלמיד חכם באישה צדיקה, זריזה, צנועה, כל המעלות. וגם היא זכתה, ברוך השם. הרב סידר להם בית, ככה לידו, הוא היה לומד תורה, והיא הייתה עדיין עובד במשק בית. עבר שנה, הרב התפעל שיהיה להם ילדים, אבל הם לא זכו להיפקד. עבר שנתיים, שלוש, ארבע שנים, כבר התחיל להיות דאגה בבית. הרב יודע שהרבקה הזאת בת 34 כבר, והולכת ומתבגרת, ואין כיוון. היה צער גדול. אבל מה יכולים לעשות? אנשים שהם בעלי אמונה, מתפללים, מתפללים לבורא עולם. התפעלו, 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 עבר 10 שנים, ואין ילדים. היה צער גדול מאוד, אבל תלמיד חכם בעלה מאוד אהב אותה. אמר לה, אין אישה, אשת חי זה נאמר עלייך, אין אישה כמוך בעולם. הקדוש ברוך הוא בסוף יעשה את הנס. 10 שנים זה תקופה גדולה מאוד, ועוד בתקופות של פעם, בגיל הזה זה לא פשוט. יום אחד נתוודה להם שמי מגיע לעשות שבת באותו עיר? אחד מהצדיקים הקדושים והתאורים, מי זה היה? הנועם אלימלך. הנועם אלימלך עליו השלום, בא כנראה לאותו עיר לאיזה גביר מפורסם, עשיר מאוד וכו', הוא בא לשם לעשות באותו שבוע קבלות קהל ודברי תורה. יום שישי בלילה היה. ואמרה רבקה לבעלה, תשמע, אני מרגישה בנשמה שאני צריכה ללכת למקום שהנועם אלימלך דורש ולבקש מהצדיק ברכה, ואני נפקדת. אמרה לה, תשמעי, מפה ללכת למקום שהצדיק נמצא ודורש, המרחק הוא שעתיים הליכה. עד שתגיעי כבר יהיה לילה וכו'. אמרה לו, לא אכפת לי. אני הולכת. טוב. בא בעלה היקר, ליווה אותה, הלכו ביחד. באמת, כמו שהוא אמר, הגיעו לאותו בית מדרש, כבר הבית מדרש היה סגור, יום שישי היה מאוחר בלילה וכו'. אבל הרבקה הזאת לא אמרה נואש. היא שאלה, איפה מתארח הרב הצדיק? אמרו לה, בבית של אותו גביר פלוני. היא הגיעה לאותו מקום, נשאר בעלה בבית המדרש, היא דפקה בדלת הראשית, אף אחד לא פתח. היה כבר 1 בלילה, אף אחד לא פתח. תפסה אומץ, פתחה את הדלת. נכנסה, רואה טרקלין גדול, אבל אין אף אחד, כנראה כולם ישנים. היא מתקדמת, היא רואה שאיזה אור נזרק מאיזה חדר של אורחים בפינה, והיא מתקדמת לכיוון המקום, והיא רואה את הדלת פתוחה ככה. בקטן, היא עומדת מאחורי הדלת, היא שומעת הנועם אלימלך, אומר דברי תורה למישהו. מלמד מישהו תורה. והיא נשארה ככה מאחורי הדלת, היא פוחדת. מה תעשה? 1 בלילה, איפה נכנס? מה? תפתח הדלת, הנועם אלימלך. היא נשארה עומדת.
שומע את הדברים, אחרי כמה דקות, התפלל הקדוש ברוך שייתן את האומץ, הסיד את הדלת ועמדה בפתח. איך שהנועם אלימלך ראה אותה ממרחק, ישר נעמד. הגביר, שישב עם הנועם אלימלך בשעת לילה מאוחרת לשמוע דברי התורה מפי הצדיק, רואה את הרב עומד, ישר גם הוא נעמד, מסתכלים כיוון השער, הוא רואה איזו אישה אחת שם, הפשוטה, עומד בסוף של החדר. הגביר לא הבין מה זה. היא באה לדבר ולומר לרב הצדיק, הנועם אלימלך אמר לה, הרבנית רבקה, הצדקת הגדולה, הקדוש ברוך הוא יודע במרום, איזה ניסיונות עברת כדי לשמור על הצניעות שלך. אני מבשר לך שהשנה הזאת יהיה לך בן, אבל לא בן רגיל. השנה הזאת יוולד לך בן צדיק יסוד עולם שיעיר את כל אירופה ואת כל העולם כולו באור תורתו. ככה בירך הנועם אלימלך. גביר ענה אמן, היא פרצה בבכי, עשתה פרסה, יצאה מהמקום. הלכה לבית מדרס, סיפרה לבעלה, בעלה התחיל לבכות. היא אמרה לו, תשמע, לא אמרתי מילה. פתאום הנועם אלימלך קם, פתאום הוא בירך, פתאום הוא אמר, וקרה מה שקרה. בנות יקרות, תוך חודש האישה הזאת נכנסה להיריון. אחרי 9 חודשים נולד בן. מי זה הבן הזה? הבן הזה, קוראים לו רבי אורי מסטרסליק. יש לו ספרים, השם שלו נקרא, בפי כל החכמים, השרף, מסטרסליק. הבן שלה היה קודש הקודשים, מלאך השם צבאות, כל העולם היה שותה בצמת דברי תורה שלו. הוא היה מלאך, הוא נפטר הבן שלה במנחה של שבת, בזמן שהוא עמד אל הדוכן בתפילה, בחזרת השץ, כשכולם אמרו קדוש, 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 הוא אמר קדוש, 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 נסתלקה נשמתו. הוא היה קודש הקודשים, זכותו תגן בעדנו ובעד כל כלל עם ישראל. מאישה כזאת, מצדקות כזאת, יוצא אור לעולם. יוצא קדושה עצומה לעולם. לכן אישה תמיד תדע, שעיקר ביאתה לעולם הזה, זה בנקודה ובעניין הזה של הצניות. ככל שהיא מחזקת את עצמה יותר בנקודה הזאת, ודאי יש שבת, יש שמירת הפה, יש תפילה, התבודדות, התורה שלנו, ברוך השם, יש בה מלא, מלא טעמים ומלא ממתקים. אבל היסוד של הכל אצל האישה זה כוח הצניעות. ברגע שאישה זכתה לשבר שם את מה שצריך, זכתה להפוך להיות כלי מחזיק ברכה בנקודה הזאת של הצניעות, מפה והלאה הכל קל. מפה והלאה הכל פתוח בפניה. כדברי הזוהר הקדוש, אישה צנועה אומר השביע הקדוש בזוהר, כל מקום ומקום שהיא דורכת, השכינה מקדמת את פניה. כל מקום שהיא מגיעה, נותנת ברכה לחנות, ברכה לבית, כל מקום שהיא נמצאת, השכינה נמצאת עליה ממש. כי אישה זה, זה, זה מדור לשכינה. ברגע שהיא צנועה, כל מקום שהיא מגיעה, היא מברכת את המקום. אומר הזוהר הקדוש, ומלאכים הולכים מימינה ומשמאלה. מלאכי שמירה, מלאכי חן וחסד, מלאכים של רפואה, הכל עובר דרך אותה אישה. וכן חס שלום הפוך. אישה שהיא הולכת בפריצות, כל מלאכי החבלה סביבה, כך מובא בזוהר הקדוש, אל תטעי. כל מקום שהיא מגיעה והוא רחום מחפר אבון. כל מקום שהיא דורכת והוא רחום מחפר אבון. היא נכנסת לבית עם טעמת הבית. מציאות, נכון, לא רואים את זה, נכון? גם את החיידק של הקורונה לא רואים והוא קיים. גם שפעת לא רואים וזה קיים. אמת או לא? חיידקים, את רואה אותם? לא רואים אותם. אבל הם קיימים. אותו דבר. כשאישה היא בקדושה, היא בטהרה, כולה סביבה מלאכים טובים. כל מקום שהיא מגיעה נותנת שפע, זורקת אור לכל מקום שהיא מגיעה. וכן הפוך. וזה הניסיון שלנו בדור הזה, צדיקות. תקע כף ירך יעקב, הניסיון של הירך. הניסיון של הפריצות, של הקדושה, זה הניסיון. תדעי שאם את עומדת שם, תדעי, אין מעלה במרום שאת לא יכולה להשיג. גם הפה שלך הוא פתוח אצל בורא עולם. התפילות שלך הן פתוחות אצל הקדוש ברוך הוא. השם יתברך שמח בך. את עושה נחת רוח לבורא עולם. מי יודע כמה גזרות את מבטלת? מי יודע כמה צער שאמור עוד לרדת לעם ישראל, ואת עוצרת את זה. בצניעות, בפרט בדור עכשיו,
מציאות שאנחנו נמצאים שהיא לא פשוטה בכלל. כמה הקדוש ברוך הוא צריך את זה. לכן בנות יקרות, זה הנקודה שבעזרת השם יתברך, אנחנו כולנו פה נקבל על עצמנו בלי יוצא מן הכלל כל הבנות. כל מי שלא צניעה פה, תקבל על עצמה קבלה בשיא הפשטות. מה? צניעות. זאת היא הקבלה. בלי סיפורים ובלי מחשבות ובלי עניינים ובלי כך ובלי בו. חוזרת הבית, נגמר הסיפור, עושה תפילה, מתבודדת לבורא עולם, מדברת איתו, ריבונו של עולם, זהו חלס. מהיום אני מתחילה. תן לי את הכוח, אני מתחילה עכשיו בפתח הראשון, פותחת את הארון, מסתכלת על המראה לפני כן ואומרת למראה, מי הכי יפה בעיר? אני, נכון? חזק וברוך. עכשיו אני אראה לך מראה יקרה, מה זה יופי אמיתי. הקדוש ברוך הוא אומר לנו מה זה היופי האמיתי. אין צניעות, אין דבר יותר יפה בעולם מצניעות, צניעות של אישה. אין דבר יותר יפה מזה. פותחת את הארון, מסדרת את כל הארון. כמה שקיות שחורות של הזבל בצד, אופ, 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 אופ. כל אחת שאת זועקת זה גזרה, את מורידה מעצמך, מהילדים שלך, מעם ישראל, אופ, אופ, אופ. בלי לעשות חשבון. קושרת כל השקיות, השתבח שמו לעד, אומרת ריבונו שם, כל העוונות של עם ישראל ושלי בשקיות, זהו. יורדת למטה, הולכת לפח הירוק, שט, לפח. עולה למעלה, מדליקה נר, אני אומר לך פה בחתימה מול מסך. מול המצלמה. כל מה שאת מבקשת מאלוהים, את מקבלת. חתום, אני אומר לך את זה. למה? כי זה לא רק התפללתי כבוד הרב, קראתי תהילים כבוד הרב, עשיתי סבר דברים כבוד הרב. אשרייך, דבר עצום. השתנית במשהו? לא כבוד הרב, אני לא משתנית. אני ככה כל החיים. זה אחת שהראש לא עובד אצלה. זה כמו אדם יבוא לצבא, והוא חייל הכי טוב שיש, אבל הוא יבוא בלי מדים. בא עם ג'ינס וליווייס. הוא ייכנס, מה הפקד יגיד לו? תגיד לי, מה זה הליבוש הזה של הליצן הזה? איפה מדהים? תשמע, המפקד, אני שרוף עליך, אני אוהב אותך, אני אוהב את הצבא, אני אוהב את הרמטכ"ל. בוא, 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 יש על הקבן, בוא, בוא. מהקבן, ישירות למשפט, ריתוק, שבת. למה? מה זה למה? איפה נעליים צבאיות? איפה מכנס? איפה דגמח? איפה פקל כיסים? איפה החגור? ככה זה הולך בצבא. כן או לא? כן או לא? ככה זה הולך. כי אי אפשר להגיד, אני אוהבת, אני עושה. מה זה אני אוהבת? תראי לי מיד. ככה זה בצבא הולך, ככה זה בכל מקום הולך. אז אותו דבר גם בורא העולם. אנחנו עומדים מול בורא העולם. את מתפעלת, אשרייך. אני קורא תהילים כבוד הרב, אשרייך. כבוד הרב קורא ספר דברים, אשרייך. נו ו? איך את נראית? אני נראית, אתה יודע, כמו הם. אז מתי נשתנה? אבל כשאנחנו קמים ועומדים ואומרים בורא העולם זהו, הנה מספיק. הבנו. נקודה. סוף פסוק. אני משתנה. זהו. אז תדעי שגם הקדוש ברוך הוא ישתבח ויתעל לשם עולד. בגלל שאת משתנית, יגיד לך ביתי מה את צריכה. יגיד לך בורא עולם, ביתי מה את צריכה. זיווג, אני אסדר את זה. פרנסה, רפואה שלמה בבית, לאימא, למשפחה, לילד, אני אתן לך. למה? כי את משתנית, אז גם אני בורא עולם מוכן להשתנות בשבילך. זה החיים, וזאת תהיה האמת. וכשאנחנו בעזרת השם זוכים לעשות הנחת רוח הזה לקדוש ברוך הוא, זוכים לשמח אותו. זוכים, הנה ריבונו של עולם, נכון, אילת קשה וזה, אבל הנה אני מאילת, אני מייצגת את אילת. אני השליחת ציבור של אילת. אני פה, הקטנה פה, אני הולך בצניעות. עושה סיבוב, השתבח שמו לעד. בורא עולם מוריד רחמים על כל העיר הזאת. יהי רצון שבהחמה במרובים תזכו בנות יקרות וצדיקות. בעזרת השם עוד הלילה הזה לקבל כולם צניעות. תגידו אמן. אמן. אתם חזקות באמן, יופי. מה לגבי הצניעות? צריך להתחזק. כי אם את חזקה, אם אנחנו חזקים בצניעות, אז אפשר גם לחזק אנשים אחרים בצניעות. זה החיים. אם אנחנו, יש לנו חיזוק אמיתי בצניעות, ואנחנו על פי ההלכה בצניעות, לא צניעות גם כמו שאני חושבת. אחת אמרה לי, דיברה איתי פעם, אמרה לי, שמע הרב, איזה, אני מספרת לי עוד בעיה, ועוד בעיה, אני שואלת, הצנועה אומרת לי כן. והיא אומרת לי כך וכך וכו' וזה מצא, אז הצנועה, נכון? אומרת לי, כן, הרב, נו, באמת, אני צנועה. שאלתי אותה סתם, יש לה גרביונים? אמרה לי, לא. תראה, אז איך הצנועה בדיוק? זה צניעות על פי מה שאת מבינה, צניעות על פי מה שכתוב בהלכה. כתוב בהלכה איזה גרביון, ומה העובי של הגרביון. כתוב בהלכה איך החצאית צריכה לראות, איך חולצה צריכה לראות. אם אישה נשואה, כיסורו צריך לראות. איזה נעל שמים, איזה נעל לא שמים. צניעות זה דבר על פי ההלכה. כשהולכים על פי ההלכה, השתבח שמו, זה פותח שערי שמיים. יהי רצון שתזכו בהחמה במרובים.
בעזרת השם, לישועות ולברכה ולשמחה. תזכו באחרון ללכת בדרך של האבות והאימהות הקדושות. בכוח זה ריבונו של עולם יחוס וירחם על כל עם ישראל. וישלח לכולם את הרפואה שלמה לכל אחד מה שצריך. ניתן לכולם זיווגים הגונים. ניתן פרנסה ושפע לכל עם ישראל. יכניס אהבה, אחווה, שלום ורעות. יסלק את כל העשיית חינם, את כל ההקפדות, את כל המלחמות. בעזרת השם יחזיר בתשובה שלמה את החילונים, את הדתיים, את הרבנים, את החרדים, את כולם. כולם צריכים לחזור בתשובה, צדיקים, כל אחד בבחינה שלו. את כולנו יביא בתשובה. גאולה שלמה מרב ימינו אמן.